אוקיי, שימו לב, בשביל קודם דיברנו על אופרטורים. והאופרטורים אמרנו איך ממליצים אופרטורים שיהיה לנו נוח חופשי. זה שיהיה לנו נוח חופשי. הכיתה ממש ריקה היום. חבר'ה, היינו באופרטורים, ואופרטורים אמרנו איך אנחנו משתמשים בהם לצרכים שלנו כמובן, לקחת אופרטורים שלנו בשפה ולהעמיס אותם כדי שיבצעו פעולה שאנחנו רוצים שהם יבצעו. דיברנו על סוגים של אופרטורים בינאריים, על אופרטורים בינאריים, ראינו גם שימוש בכתיבה באופרטור שהוא בכלל פונקציה גלובלית, שמקבלת שני משתנים בתחום בסופו. אמרתי לכם את בשיעור הקודם, שתהיה לנו דוגמה מסכמת שאיתה לקחת את השיעור הזה. זה מה שאני מתכוון לעשות עכשיו, לפתוח עם הדוגמה הזאת, לסיים ולהתחיל נושא אחד. אז בואו נראה, המחלקה הבאה שאתם הולכים לראות כאן, נקראת CRA. שימו לב, מחלקה CRA, בעצם כתבנו כאן מחלקה שהיא מחלקה של מערך. כאשר זה מערך שהוא קצת דינמי. אתם יודעים, רגיל, אם אני לא מגדיר סתם מערך, למשל מערך של פלוטים, אז אני כותב פלוט כוכבי ARR, ואז איפשהו ARR שווה ל-new, פלוט, ותלוי כמה אני רוצה משתנה, נכון? אני מגדיר את הגודל. פה ממש אני עוטף מערך בקלאס. ואז יהיה לי מאוד נוח לעבוד איתו, גם מבחינת המחיקות שלו, יש לי סטרקטור שיטת איתו אוטומטית וכו'. אוקיי, אז הנה יש לי פלוט כוכבית, אז בעצם CRA זה יהיה מערך של פלוטים, כאשר בפנים יש לו משתנה, יש לו פוינטר פלוט כוכבית ויש לו סייז. הקונסטרקטור מקבל את הסייז, אוקיי, נותן את דרך לסייז ומקצה דינמי. אוקיי, מה שאתם רואים כאן, בסדר? זה המערך. זאת אומרת, זה הקלאס CRA שלנו, שבתוכו יש פוינטר למערך של פלוטים, ויש לי גם נתון אחד שאני מתחזק שהוא סייז. קופי קונסטרקטור, אתם זוכרים, דיברנו על זה? תראו איזה יופי מה קורה כאן בקופי קונסטרקטור. אמרנו, אם יש הקצאה דינמית, מה צריך לממש תמיד? קופי קונסטרקטור, דיסטרקטור ואופרטור שווה. עכשיו שאתם לומדים אופרטורים, צריך גם אותו לממש אופרטור שווה. אם אני לוקח אובייקט ואומר אותו שווה לאובייקט אחר, אנחנו לא רוצים שיהיה שוויון דיפולטיבי, אנחנו רוצים שיהיה שוויון של העתקה עמוקה. אוקיי? אז לכן... מה? לא, רק שנולד, קופי קונסטרקטור, רק שנולד. אם אמרתי array A, array B, אז זה array שווה ל-B, זה כבר לא קשור לקונסטרקטור. אוקיי? יפה. אז שימו לב מה שקורה כאן. כאן היופי, שברגע, אני אומר נכון, צריכים לממש גם קונסטרקטור וגם קופי קונסטרקטור וגם אופרטור שווה. אבל היופי כאן, זה שאתם פעם אחת מממשים אחד את האופרטור שווה, שהקופי קונסטרקטור פשוט, למעשה הוא די דומה באופן הפעולה שלו לאופרטור שווה. ומה שקורה כאן, שימו לב, אתם רואים כאן זה הקופי קונסטרקטור, הוא לוקח את הפוינטר, הוא אומר לו, אתה שווה לנל, ואז הוא אומר כוכבית דיס שווה ל-A. מה שקרה כאן, זה בעצם, אני אומר, מה זה כוכבית דיס? אני, האובייקט, הספציפי, נכון? שווה למי שקיבלתי. בעצם הוא קורא כאן למי? אופרטור שווה, אם מימשתי אותו, אז הוא מריץ לחזק את הקוד של העתקה העמוקה וכו', מה שעושה אופרטור שווה. מה שחשוב כשאנחנו נזמן את האופרטור שווה הזה, אנחנו פשוט נאמר, לפני כן לפוינטר, לכוכבית, לאייטמס, או כל הפוינטרים שיש לנו, אתם שווים לעיניו. עכשיו תראו איזה יופי, אני הולך רגע לאופרטור שווה, אני רץ רגע, כאן זה כל האופרטור שווה, אני ממש הולך לעבור עליהם, אני רוצה רגע שנסתכל על האופרטור שווה. קודם כל נסתכל על ההגדרה שלו. עוד שנייה, תראה בדוגמה. מה זה כוכבית דיס? כוכבית זה משהו במחורה. לא בסדר, אובייקט ספציפי. דיס זה מצביע לאובייקט הספציפי, נכון שמפעיל. אוקיי? כוכבית זה אובייקט. כשאתה אומר אופרטור שווה, אם אתה אומר שווה בין פוינטרים, דיס הוא פוינטר. אתה לא עושה שווה בין פוינטרים, נכון? כי אתה רק אומר לו צריך להצביע למקום אחר. כוכבית זה אובייקט. נכון? כשאתה אומר אופרטור, אתה אומר שווה, שיש לי פה. זה פה אוטומט, צריך לעשות שיעור בזריקה. זה התאורה. יש תאורה. תסתכל, למשל יש לי A1, A2,
נכון? אתה אומר שווה בין מי? בין אובייקטים, לא בין פוינטר אחד. נכון? אתה אומר A1 שווה ל-A2. נכון? בין אובייקטים, מה זה דיסק? הוא פוינטר. אתה לא מתכוון שהפוינטר שווה ל... בגלל זה אומר לך כוכבי דיסק, האובייקט. אוקיי? תסתכלו איך נראה האופרטור שווה. שימו לב, אופרטור שווה, השם שלו אופרטור שווה. בואו נסתכל גם נגדיר את החתימה שלו כמו שצריך. אופרטור שווה. ואז אני מקבל פה אובייקט. אם אני אופרטור שווה, אני עושה משהו לאובייקט שאני מקבל? לא נוגע בו. נכון? אני לא משנה אותו. לכן צריך לקבל אותו בקונסט ועם רפרנס. בסדר? וזה הטייפ שלו. אוקיי? מה אני מחזיר כאן? שימו לב. קונסט רפרנס. אני בעצם מחזיר כאן באופרטור שווה, אז תראו את ההתנהגות בבית. כשאני אומר A1 שווה ל-A2, מה חוזר כאן? מי אמור לחזור? אל תסתכלו שם, מי אמור לחזור? A1, נכון? לכן אני מחזיר רפרנס למי? לכוכבי דיסק. אני אשלח עכשיו לכוכבי דיסק, A1. אבל למה קונסט עשיתי כאן? זה שלא ניתן יהיה לבצע אחרי זה שווה ל-A3 למשל. אוקיי? כי הביטוי הזה כאן חוזר A1, זה שאני לא יכול לעשות את השווה הזה, ובגלל זה קונסט. אם אני רוצה לאפשר שגם שווה כזה יתבצע, ו-A1 ישתנה, אוקיי? ובפעולה כזאת אני מעיף את הקונסט ממה שחושב. שביצע את הפעולה הזאת, מה קרה? מה חזר? אם עשית סיעה, אוקיי? שביצע את הפעולה הזאת חזר משהו, נכון? ועשת את זה לתוכיף, חוזר משהו, נכון? יופי. אז מי חוזר? A1. X שווה ל-7. מי חוזר? X, נכון? אתה אומר if... למה צריך לחזור משהו? זה... אבשלום? יש אחד כזה ממך C? אוקיי? יפה. כשהוא אמר לכם X שווה ל-7, true or false? מה הערך המוחזר כאן? מה הערך המוחזר כאן? מה? שווה. לא, תגיד לי מספרית, נכון true. אבל מספרית מה חוזר? 7. מה? לא 1, 7. כל מספר ששונה מ-0 הוא true, נכון? חוזר 7, לא 1. אוקיי? מה זה 7? מי חוזר? X חוזר, זה X חוזר. מתבצע... למה אני צריך עכשיו שזה יחזיר לי אחד? כאילו, למה צריך שזה יחזיר משהו? ככה מתנהג. חבר'ה, ככה מתנהג שווה. ככה שווה מתנהג. אתה רוצה לעשות שווה שמתאים לאופרטור ולא להוציא שווה שלך שהוא לא באמת טבעי ומתנהג גם אמיתי. אתה רוצה שיתנהג אמיתי כמו אופרטור שווה שאתה מכיר. אוקיי? אוקיי. יפה. אופרטור שווה, נלך רגע למטה, שימו לב אופרטור שווה. אופרטור שווה עושה כך. מקבל, עכשיו תראו, זה אותו שטנץ, מה שאתם רואים כאן, זה לא עכשיו כל אופרטור שווה, זה יצירת מופת בפני עצמה. זה בגדול איזשהו תבנית כזאת לבניית אופרטור שווה. אוקיי? קיבלתי איזשהו אובייקט. דבר ראשון שאני עושה, אני אומר, if ampersand A שונה מ-X. אוקיי? מה זה ampersand? יש לי כאן איזושהי בדיקה, שאני רוצה לבדוק, שאני לא מבצע בטעות, A1 שווה ל-A1. אני לא רוצה, זאת אומרת, אני רוצה לאפשר, מי שכותב את זה שיכתוב, אבל לא יקרה לי מובן. אם אני כותב A1 שווה ל-A1, מה קורה כאן? עכשיו אותו דבר, כמו זה הצפי שלי, A1 באמת לא משתנה, נכון? אבל אני רוצה להגן על עצמי, תראו מה אני הולך לעשות. אם אני שומע, האיף הזה, בואו נראה את עליהם האייטמס, זה לא מקום. דליט, זאת אומרת, באות אייטמס. מה אוטומטית אני עושה? אבל אתה פה את זה. במקרה שאני אומר שאני שווה לעצמי, אני פתאום יכול להיות מסכימים? ניקח עכשיו רגע. יש לי את A1, יש לי את A2. יש לי את A1, יש לי את A2. זה יש לו סייז, שאני שווה ל-2, יש לזה סייז, שווה ל-7. אוקיי, לזה יש את האייטם, נכון, שמצביע למשהו, ולזה יש אייטם, שמצביע למשהו אחר, נכון? גדול, בגודל 7, מסכימים? יופי. עכשיו, כאשר אני אומר A1 שווה, כאשר אני אומר... כאשר אני אומר A1 שווה ל-A2, מה אני בעצם רוצה שיתבצע? אני רוצה, לעשות דליט בצורה פתוחה לדבר הזה, נכון? מסכימים? אחרי זה לומר, לשנות את סייף להיות 7. ואחרי זה לומר, תקצה לי דינמית 7 איברי פלוט. ואז בלומדה להעתיק כל אחד מהם לכל החדש.
יופי, זה בדיוק מה שעושה הקודם, תסתכלו. אחד, אני אומר כאן delete, סוגר מרובעות אייטמס. אחרי זה אני אומר, הסייז שלי שווה למה שקיבלתי נקודה סייז. אחרי זה אני אומר שהאייטם שלי שווה ל-new float בגודל סייז, קצת דינמי. ועכשיו אני רץ למה מעתיק את האיברים, מסכימים? בסוף מחזירים את הכוכבית, דיברנו למה. אוקיי? למה היה כאן האיף הזה? כי אם אני בטעות אומר A1 שווה ל-A1, מה השלב הראשון שלי אומר? delete את האייטמס. בעצם מחקתי את האייטמס שלי. אוקיי? ולכן אני רוצה להגיד, אני עדיין רוצה לאפשר את הפעולה הזאת. כמו שמותר X, אם X שווה ל-X, כן? אני רוצה לאפשר פעולה כזאת. התורה אני אומר, ברגע שקיבלתי פעולה כזאת, אני בעצם דליג על כל הנוגע. לא עושה כלום. הבנו מה שקרה כאן? שנייה, הבנו את מה שקרה כאן לפני שאלמנו. אם לא הבנת את מה שקורה כאן, תשאל. ותשתדל לשאול כל משפט שאני לא מצאת על זה. פעם, נקחת שאלה, קצב שלי נהיה איתי מזה. שאלה לפני כן. כן, הלאה. למה את מייצאית? בתוך הקלאס, כל הרגע שלי שאלות לנו שלנו. בתוך הקלאס, מותר להגיד שאתה כן. אתה בתוך הסקאלה, זה בתוך הקלאס. אתה רואה, CRA זה יותר יותר אופרטור שלהם. כן. אתה מקבל את A. הוא לא? לא מוגן מהמשקל? אתה לא נוגע ב-A, אתה לא מוגע ב-A. לא, אבל שזה A שווה ל-A. נו, זה לא A שווה 1. כי זה מתגלה בעלכות. זאת אומרת, בלי האיף. לא, זה לא לעבור קומפילציה. הוא לא יודע. בלי האיף הזה, מה אתה עושה? תקבל איזשהו A. נכון? אם אתה תעשה A1 שווה ל-A1, אתה בזמן קומפילציה, כי כל במקרה הזה לא עושה את זה, נכון? זאת אומרת, A1 שווה ל-A1, נכון? אז אתה שולח את עצמך, ופתאום פה אתה אומר, delete, לא סליחה, אתה בכלל לא, זה תקול בכל מקרה, אתה לא נוגע במי שקיבלת, אוקיי? אתה מוחק את עצמך, אתה נוגע פה בגישה לעצמך, סליחה, אתה רוצה לפתור, אתה לא חייב, אתה יכול לפתור. לא, אבל אתה רוצה שזה תנאי טבעי כמו השווה. האמיתי שיש ושווה. עכשיו תראו, מה העניין כאן, מה עשיתי? כתבתי, מימשתי את האופרטור שווה. האופרטור שווה הזה זה אופרטור שהוא מתאים לכם בכלל, כל אופרטור שווה שיש לכם מעמסה, שיש לכם איזשהו משהו שיש לכם צורך לממש אותו. תמיד תזכרו, אתם לוקחים את הפוינטר ואתם עושים את הבדיקה הזאת של האיף, אם עושים, אני שווה לעצמי. בודקים את זה, אוקיי? והמוטיב עושה את כל מה שצריך, כפי שראיתם כאן. מה חשוב? כשאתם באים לממש קופי קונסטרקטור, אתם פשוט קוראים לאופרטור שווה, רק מה? לפוינטר תראו אתם שווים לנהל, אוקיי? הרי כאשר אני עכשיו תחשבו, אני חוזר לקופי קונסטרקטור, איך הוא מומש הקופי קונסטרקטור כאן? הנה הקופי קונסטרקטור, מה הוא עושה? הוא אומר ככה, אייטמס שווה לנהל, אוקיי? ואז אני אומר, כוכביטיס שווה ל-A. אוקיי? עכשיו, למה אני חשוב לי לומר אייטם שווה לנהל? כי בהתחלה כשהוא נולד דרך מה הוא? זבל, נכון? והוא מיידית בא ועושה, שימו לב פה אופרטור שווה, נכון זה עובר את זה, ואז אני אומר, דלית למה? לזבל? אוקיי? ולכן היה חשוב לי לפני כן שהקופי קונסטרקטור מכין אותו להיות נהל, ואז אפשר לקרוא לאופרטור שווה, וזה הכל בסדר, כי אני אומר, דלית לאייטם, דלית לנהל, וזה לזבל. אוקיי? לכן, תמיד זה הכלל, אתם עושים קופי קונסטרקטור ואופרטור שווה כאשר אתם מקצים דינמית, אתם ממשו אותם פעמיים, אלא פשוט שהקופי קונסטרקטור יקרא לאופרטור שווה. חשוב לפני כן, להאפס את הפוינטר. נמשיך. שימו לב, אז מה שאתם רואים כאן, אז דיברנו על האופרטור של הקופי קונסטרקטור, אופרטור שווה, דיסטרקטור אתם מכירים, הנה האופרטור שווה. עכשיו תראו, יש לי קלאס כזה שקראנו לו CRA. אני רוצה להתחיל לעבוד איתו בצורה נוחה, אתם רואים, זה ממש קלאס. עכשיו, אני רוצה לעשות את הדבר הבא. אני מראה לכם פה איזושהי צורת שימוש. למשל, כאן אני עושה, מה אני עושה? כאן אני יוצר אובייקט מסוג CRA, ובגודל כמה איברים? 3. האם אני יכול לומר ככה, לקרוא לו אובייקט ולעשות לו סוגריים רובעות 0 שווה ל-97.2, אי אפשר, נכון? הוא לא מערך, הוא אובייקט. אבל מה שאני רוצה, טבעי לי, יש לי אובייקט שמייצג לי בעצם מערך. אני רוצה לגשת לו בסוגריים רובעות. אוקיי? נכון, זה טבעי כאילו להיכנס לאיבר הזה. בעצם אם אני אומר A1 סוגריים רובעות, אני מה? סוגריים רובעות 2, מה המטרה? כי אם נתכנס לכאן ונכניס משהו, נכון? אז אני בעצם רוצה להעמיס את האופרטור סוגריים רובעות. אוקיי? זה אופרטור. אוקיי? יפה.
ואיך אני מעמיס אופרטור סדרי רובעות? בואו נסתכל רגע על אופיו של האופרטור, בואו נסתכל רגע על חתימה. אופרטור כתוב, אופרטור סדרי רובעות. הוא מקבל אינדקס. איך הוא מקבל את זה? טבעי, נכון? בתוך סדרי רובעות. אוקיי? מה הוא מחזיר? כאשר אני רוצה לומר, אני אומר, A1 סדרי רובעות 2, מה הוא יחזיר? מה הוא יחזיר? ריטרן תחזיר. מה? מה? את הערך שיש לך, פלוט. למרות שהוא מסוג CRA, הוא יחזיר פלוט. נכון? מסכימים? יפה. תסתכלו אינדקס. אז איך אני עושה ככה? עכשיו תראו איזה יופי. רגיל במערך, אם חרגתי מהגבולות, אם אני עובד עם מערך רגיל, חרגתי מהגבולות, אני עובד אלפא, נכון? אם אני עובד כך, כבר יש לי יכולת להכניס לוגיקה לדבר הזה. יש לי יכולת לבדוק, אז אני אומר, if index, שלחו לי אינדקס, אני אומר, if index קטן מ-0, או אינדקס גדול שווה לסייז, אני יכול לזרוק אקספשן. זאת אומרת, לא טוב, כדי לתפוס את זה, אוקיי? return items במקום האינדקס. אוקיי? יפה, סוגריים רובעות. מה זה? מי אמר אינליין? מה קשור? פה כתוב, כן, אינליין. למה זה אינליין? לא יודע, לא ראיתי. למה זה אינליין? למה? למה? כי זה כסף קטן כזה, שבדרך כלל אנחנו נשתמש בו הרבה ולכן אנחנו רוצים שזה יעבוד מהר. כי זה משהו שבאמת שימושי מאוד ולכן אנחנו רוצים שזה יעבוד מהר. אופרטור ועוד, שימו לב, אז יש לנו פה עוד אופרטור ועוד. אם אני רוצה לקחת A1 ועוד A2. מה המטרה שלי כאן בקרוב הזה? מה זה אומר? או שאולי שהגודל יהיה 9 ולחבר אותם, נכון? נכון, זה חלקת כמה חלק. יכול להיות מאוד שאני רוצה לחבר, זה ראשון ועוד ראשון, שני ועוד שני. יכול להיות שאני רוצה שזה יהיה מערך אחד גדול וגודל 9. יכול ליצור מישהו חדש שזה מה שהוא יעשה. צודק? בואו נראה, וזה פה ממש החלטה שלי, מה אני רוצה לעשות במקרות הזה. אז הנה אופרטור ועוד. אופרטור, שימו לב מה קורה, האופרטור הזה הוא גם קולס. אוקיי? כמובן מי שאני אקבל בקולס אני לא משנה אותו. וגם, אני לא משנה את האיבר שמפעיל. אוקיי? כי למה אני לא משנה את האיבר שמפעיל? כי אחד גודל 2, ואחד לא יכול להשתנות גודל 2, לא יכול להשתנות. חוזר פה מישהו חדש. אוקיי? הנה מישהו החדש הזה. CRA, temp array, size ועוד A נקודה size. בעצם הגדלנו לו בגודל של 9 של החדש הזה, אוקיי? ואז בלולאה, אני מעתיק אליו. אתם רואים כאן זה שימוש במה? באופרטור סוגריים רובעות, נכון? כאן זה שימוש באופרטור סוגריים רובעות, שווה ל-items בסוגריים במקום I, אני מעתיק את כולם, ולאחר מכן אני מעתיק את השאר, אוקיי? size פלוס I, נכון? אתם רואים כבר size פלוס I, מוסיף מעתיק לסוף את האיברים של items, אוקיי? בסדר? אז מה בעצם מבוצע כאן? מי מועתקים? מי האיברים שמועתקים ראשונים? נכון, A1 עוד A2, קודם כל האיברים של A1 יופיעו, לאחר מכן האיברים של A2. אוקיי? ובסוף אני אומר return temp array. למה אני לא אומר return CRA אמפרסנד? הוא ימות, בדיוק. זה משהו שנוצר כאן, שימו לב. הטמפ הרי נולד כאן, נכון? הטמפ הרי נולד כאן, מתי הוא ימות? סוף הפונקציה. אם אני עם הפונקציה הזאת תחזיר, אם המתודה הזאת תחזיר אמפרסנד, היא תתייחס לאיבר הזה, שימות לי בתוך הפונקציה, ואז יש לי גישה למשהו שלא קיים. אוקיי? ולכן, ואיך זה יוולד, הריטרן ואליו הזה, איפה הוא יוולד? קופי קונסטרקטור, שיקרא אופרטור שווה. אוקיי? שימו לב כמה דברים קורים ברקע, ולכן חשוב מאוד להבין כל דבר שמתרחש כאן בתהליך. שמה? על הריטרן ואליו הזה? הריטרן ואליו הזה, אני לא מחזיר כאן רפרנס. בדרך כלל כשאתם עושים משהו שאתם מחזירים רפרנס, חשוב להבין, בתוך קלאס, בדרך כלל אם אתם מחזירים רפרנס, אתם לרוב אומרים כוכבית ריטרן, כוכבית דיס. למה כוכבית? תחזיר את עצמי, נכון? משפיף הוא קיים. כאן יצרתי משהו בתוך המתודה. אוקיי, יצרתי טמפ אריי. הדבר הזה ימות, יותר מדי רעש.
הדבר הזה ימות בתום הפונקציה הזאת, נכון? וברגע שאתה בא ואומר, אם היית כותב כאן רפרנס, אז אתה בעצם מתייחס למשהו שעכשיו הולך למות, כי הוא נולד בפונקציה המות, כשהוא מסיים את הפונקציה. ואז אתה יצאת החוצה, עם return value, ואתה מתייחס למשהו שכבר לא קיים. אוקיי? וזה בעיה. לכן, אתה מחזיר אותו by value, בלי reference, by value. ואיך by value? זה אומר שאתה מחזיר את טמפ-אריי, נולד כאן אותו איזשהו משתנה טמפי שיחיה באותה שורה שקראת לו, והוא ייוולד בעזרת מה? הוא כאן נולד, הוא מקבל אובייקט מסוג ב-CRA, הוא ייוולד בעזרת ה-copy constructor, זה, הטמפ-אריי, האיבר הזה, ייוולד בעזרת ה-copy constructor. וה-copy constructor בתוך המימוש שלו למי הוא קורא? למי הוא קורא? אופרטור שווה, נכון? אוקיי? תסתכל, שים לב. אתה רואה, קורא לאופרטור שווה כאן. בסדר? עכשיו. יפה. אז זה אופרטור ועוד, שימו לב, יש כאן עוד אופרטור ועוד. נקודה חשובה, תסתכלו, רגע, יש כאן פה שני אופרטור ועוד. נכון, יש לנו אחד של איבר של CRA ועוד CRA, נכון? זה אופרטור ועוד הזה יעבוד. זה אופרטור ועוד, אבל זה לא, תראו את החתימה של מה שכתוב כאן. האם זה קלאס, האם זה מתודה של הפונקציה? של הקלאס? לא. למה? אתה רואה כי כתוב friend. נכון? וגם כמה פרמטרים היא מקבלת? 2, נכון? לכן זה לא מתודה של הקלאס. זה משהו, זה פונקציה גלובלית חיצונית. האם היה אפשר לכתוב את זה כמתודה של הקלאס? בוודאי, נכון? כי תסתכלו, האם את השני היה אפשר לכתוב כמתודה של הקלאס? הסבר פרט ונמק מדוע, נכון? נשמע כמו שאלת מבחן? האם זה יכל להיות אחלה שאלת מבחן דרך אגב? מי מהן יכלה להיות מתודת קלאס? אוקיי? אבל אפשר לפרש את השאלה הזאת לכמה מונחים. תסתכלו על הראשון. נכון? אז זה נכון. השני לא יכול להיות בהגדרה מתודת קלאס, כי מה זה? זה סתם איזשהו פלוט ועוד אובייקט. מי שאמור להפעיל את זה זה הפלוט. פלוט הוא לא קלאס, אי אפשר לממש אותו, נכון? לכן זה חייב להיות מתודה גלובלית. הראשון יכול או לא יכול? איך הייתם מממשים? לא, אבל תגיד איך, מה החתימה? תקבל רק את הפלוט, נכון? מסכימים? מוציאים את הפרנד, תקבלים רק את הפלוט. ומה הוא כותבים בצד שמאל? תראה, לא משנה. מי שאל לי? מי שאל לא הבנתי? כן, מה לא הבנת? שהשני יהיה של הקלאס? השני, כי בסופו של דבר, מה הדרך הפעולה כאן? אתה רוצה לכתוב 3.2 ועוד A1 הוא בקושו בקלאס עצמו. נכון? איזה אופרטור ועוד יבוא לעבוד כאן? 3.2 לא מימש אופרטור ועוד, הוא יודע לעבוד על פלוט, כי עובד על פרימיטיביים, נכון? הוא לא יודע לעבוד על CRA. בסדר? ולכן לא יוכל לעבוד בכלל. בסדר? ולכן אי אפשר, רק פונקציה גלובלית יכולה לעבוד. שאלות נוספות? כן. כן. איזה הרגיל, אופרטור פלוס רגיל שלהם. מה אתה לא מופיע רפרנס בסוף הפונקציה? אבל כאילו, יש לך תלות גם קופי קונסטרקטור, גם באופרטור שווה, וגם בכל מיני הצעות כאלה. למה לא לעשות אותו דינמי? ואז להיות רק ב... ואז הצד אותו דינמי. הצד אותו עם כוכבית עליו. שוב עשית קופי קונסטרקטור. אין אפס אני לא מחזיר כמו יותר. אז אני תגיד לי, אתה עושה דעות, אתה קבל פוינטר? אתה תגיד לי טוב? מה כבר אתה עושה? גם רגיל, רגע, אם לא היית עושה ועוד, הייתי כותב נקודה פלוס. תראו, אתה רואה פשוט, היית יכול לשנות את זה במקום זה לכתוב נקודה פלוס. אוקיי? רק האופרטור, זה לא שום להבין. האופרטורים שאתם רואים כאן, זה לא שאני מדבר לכם איזשהו משהו חדש. כן, אני רק מדבר לכם איך הם ידעים. אוקיי? זה לא באמת הפונקציונליות את זה, אתם כבר יודעים. רגע, אני חבר'ה, פה האופרטור ועוד יכלתי לכתוב פלוס, פונקציה שנקראת פלוס, נקודה פלוס, נכון? ככה הייתם מכילים אותה. זה בדיוק מה שהייתה מקבלת, בדיוק מה שהייתה מחזירה. אותו דבר. אני פה רוצה לעבור לזה, כפי שתכירו, איך כותבים ככה מבחינת סינטקס.
אופרטור. למשל, האופרטור סוגריים מרובעות, נכון? צריך להבין שבתוך האינדקס זה בעצם, אתם רואים כאן, אופרטור סוגריים מרובעות, כאן, אוקיי? אתם רואים, הפרמטר שהוא קבל זה אינדקס, זה בעצם מה שנכנס לתוך הסוגריים. אוקיי? על זה אני רוצה יותר לתת דגש, וגם חשוב לי עוד פעם קצת לראות שתראו דוגמאות של קוד של מימושים של פונקציה ותבינו קצת יותר בפנים. מה קורה? כן. באופרטור פלוס, זה רק באיזה, אני שמתי שתי רכיבים בפנים, אם זה לא היה פרק, אם אני תופיע אותו לתוך קלאס, לא הייתי צריך את הרכיב הראשון, את הקונציה. תראה, אם זה לא היה פונקציה גלובלית, הפרנט נועד בכלל להגיש את הפריים. מסכים? זה שנוכל לגשת לפריים כדי שפונקציה גלובלית כזאת, אם זאת פונקציה גלובלית, נוכל לגשת לפריים. אוקיי? אם זה פונקציה גלובלית, היא צריכה לקבל שני פרמטרים. אם זה לא פונקציה גלובלית, פונקציה של הקלאס, כפי שאתה רואה למעלה, פלוס אחד מעל, אוקיי? שם, נקבל פרמטר אחד. זה לא הפרמטר שמוביל את הפונקציה, זה הפרמטר נכון, שמופעל, שהשני. אוקיי, שימו לב. אז ראיתם את הדברים האלה, פלוס, תגידו לי פלוס שווה. זה אופרטור בפני עצמו, זה לא שאם מימשתי פלוס ומימשתי שווה, זה לא אומר שעכשיו אוטומטית זה יפעל. בסדר? האופרטור פלוס שווה, זה אופרטור שאתם בעצמכם גם כן צריכים לממש, גם אם מימשתם פלוס ומימשתם שווה בנפרד. מה תעשו? פשוט תקראו לאופרטור פלוס שלכם, תקראו לאופרטור שווה שלכם. אוקיי? אבל צריך להבין, זה לא משהו שיקרה אוטומטית. צריך לממש גם אותו. אתם רוצים לראות אותו או שזה לא מעניין? זה ברור? כן, חבל על הזמן אני אראה. אופרטור פלוס דיברנו? פלוס שווה. הנה אופרטור פלוס שווה. בסדר? אופרטור פלוס שווה, שימו לב. אז יש לי את ה... אני מחזיר אובייקט, אני אומר פלוס שווה, למשל A1 פלוס שווה 3. שימו לב, מה אני מקבל פה פלוג? ועד. זה כאילו ביצעתי A1 פלוס שווה, מה זה היה? 3.2. בסדר? עד כאן? מה אני רוצה לעשות כאן? שימו לב, אני פשוט קורא לו אופרטור פלוס וקורא לו אופרטור שווה. נכון, אני אומר כאן. לא, האמת היא פה לא, אפילו לא קראתי, נכון, אפילו לא קראתי לפלוס, כן. אפילו לא קראתי פה לפלוס, פשוט רצתי בלולאה, הוספתי לבנו שלי 3 וריטרן כוכבית ליסט. אוקיי? לא, זה לא 3, מה שקיבלתי. לא, פה זה, כן, הפלוטיבי לא שקיבלתי. בדיוק, הפלוס שווה הזה שאתם רואים כאן, זה אופרטור של השפה. אני אומר, מה המשמעות של הדבר הזה? A1 פלוס שווה 3.2, מה המשמעות? במקום A1 שווה 1 ועוד... לא, רגע. לא, שנייה, זה נכון, נכון? אבל רגע, מה אני רוצה שהוא יעשה כאן? אני רוצה שהוא ייכנס למערך הזה ולכל אחד מהאיברים יוסיף 3.2, אוקיי? בשביל שזה יעשה כך, אז מה שאני עושה כאן רץ בלולאה על האיברים. ואייטמס במקום I פלוס שווה לבד. ברור שזה לא קריאה רקורסיבית, נכון? מה שאתה רואה כאן זה לא קריאה רקורסיבית, משום שזה עבודה של פרימיטיביות, נכון? זה פלוט וגם זה פלוט. אז זה פלוס שווה של הפרימיטיבי בעצם מה שמוגדר כבר פריטי עם השפה. אוקיי? אז זה לא איזושהי קריאה רקורסיבית. רוצה לראות את השפה על הצד? זה? לא, אם אני אומר A1 פלוס 3.2, שיניתי לעצמי משהו. יחזור לי איזשהו אובייקט שייצג לי משהו דומה לזה. רק שכל אחד פה נניח 3.2. בסדר? אבל לא אני, לא שיניתי לעצמי. אוקיי. אופרטור שווה שווה, מכירים אותו? מה זה שווה שווה? מה אני רוצה? מה השווה? אני רוצה לראות שווה בסייד ולעבור על כל הסייד, אלמנט בסייד שווה ושכל איבר בפנים שווה. בסדר? עכשיו תחשבו רגע, בואו נסתכל עליו עוד רגע נשאר לכם שוב. ולמה מחזיר אינט ולא בוליאן? כי הוא ממש שווה מחזיר. יפה, שימו לב. if size שונה מ-a נקודה size return false, אוקיי? אבל זה אם, אוקיי?
for int i שווה ל-0 אני רץ. if items במקום i שונה מזה, ציירתי את הכל, מחזיר כאן. אוקיי, בסדר? דיקה. איזה בוליאן, איזה בוליאן. בול, כאילו, משתנה בול. כן, אבל שם איזה מחזיר מספר. משהו אחר 0-1. מה זה הפכות? זה 1, פול זה 0. בסדר? מה שווה שבזה? חבר'ה, אין, תמיד בול בשפת C++. זה די עבודה בעיניים, זה לא שיש לנו אתגר ביט, להיות מחזיר טרו פול שהוא ביט. שפת ג'אווה, כן? אצלה חייב, בתנאי, אי אפשר להחזיר 3, 7. אומרים, אם על משהו, חייב שזה תהיה טרו או פול, אי אפשר לשחק. אוקיי? ב-C++ שנגזרה מ-C, עכשיו, אוקיי? והגודל אין פה משתנה בוליאן, אוקיי? אז אתם יכולים גם להחזיר מספר. כן. שהאופרטור קורא לעצמו, אותו דבר כמו פונקציה רגילה. תקרא לו באותו תצורה מופעל, אין בעיה. חבר'ה, אופרטור שונה, אני רוצה לבדוק אם משהו שונה ממשהו, אוקיי? איזה יופי. נכון? אהבתם? אופרטור שונה ממה שאתם שווה? עשיתם לא. נכון? אם משהו שווה, אני אומר כוכבי דיסק שווה ל-A, התוצאה שלו, אם לא. זה שונה. אופרטור מינוס. מה קורה אם אני בא ואומר מינוס A1? מינוס A1 ועוד 3. אל תסתכלו רגע על הכל. מה אתם צופים שיהיה? מינוס A1 זה A1. רגע, האם אני משנה את A1? לא. אם אני אומר מינוס A1, אני משנה את A1? אם אני אומר A1 שווה למינוס, A1 שווה למינוס A1, כן. אבל פה אני לא משנה את A1, נכון? כשאני אומר מינוס A1, מינוס X, X השתנה? לא. אוקיי? אז אני לא באמת משנה את A1, אני רק מייצג מישהו במקומו, לא נוצר פה מישהו במקומו שמיוצג עם מינוס. בסדר? ברור. אוקיי? רגע, בואו נראה איך זה נראה. אופרטור מינוס, שימו לב, לא מקבל כלום, דהיינו אופרטור הוא נארי. האם יש מינוס ימני? אין מינוס ימני, נכון? יש רק מינוס מלא. ואופרטור הוא נארי, ולכן אין לנו בעיה של איך הוא נראה. זאת אומרת, איך אני כותב. מה שבפלוס פלוס יש גם שמאלי וגם ימני או מינוס מינוס. אני יוצר כאן משתנה זמני בגודל סייז. בגודל של המשתנה שלי. ואני מכנס כאן בלולה, טמפ הרי במקום I שווה למינוס אייטמס במקום I. נכון? מה עשיתי כאן? תגידו לי מה קרה כאן. כאן פעל אופרטור או לא פעל אופרטור? כאן פעל אופרטור, תגידו לי מה בדיוק קרה כאן. בואו נתזכר את האירוע. אחד, טמפ הרי במקום I כאן, פעל כאן אופרטור סוגריים רובעות, נכון? וניגש לאייטמס של טמפ הרי. הוא החזיר לי את האייטם במקום I. ואני אומר שווה למינוס אייטם במקום I, מה זה? זה אופרטור שווה של מי פועל? שווה דיפולטיבי, נכון? כי זה החזיר לי את הפלוט, נכון? זה החזיר לי פלוט, ולכן השווה הזה שווה דיפולטיבי, ופה שמתי מינוס. איזה מינוס? מינוס רגיל על דיפולטיבי, אוקיי? אחרי ששיניתי את האיבר שלי לטמפ הרי, אני ריטרן טמפ הרי. בגלל זה גם, שימו לב, הדבר הזה, טמפ הרי נולד כאן, ימות בסוף הפונקציה, לכן אני חייב להחזיר אותו ביי. ואני, כן. אפשר לעשות, כאילו, אפשר תמיד, המינוס הזה והמינוס הרגיל באותה פונקציה, כאילו, נגיד, המינוס הרגיל מקבל CRA בפלוט. אז אפשר להגיד שמקבל CRA בפלוט ששווה ל-0. לא הבנתי מה זה. המינוס הרגיל, מה זה המינוס הרגיל? הוא נארי או בינארי? בינארי. נו. המינוס הבינארי? אני יכול להסביר שהמינוס הבינארי בדיפולט מקבל 0 בין ה-A, אז כאילו, עובר לי שניהם בפונקציה. שהמינוס הבינארי, כשאתה מפעיל A1 מינוס A2, נו, מה איתו? זה מינוס אחר, זה לא מינוס אחר, כן, ברור. זה אופרטור אחר, מה אותו דבר? אופרטור אחר. אנחנו עושים הרי מינוס נגיד שמקבל, מינוס בינארי שמקבל אינט ו-CRA. מינוס בינארי. מקבל אינט ו-CRA. לא ו-CRA. איפה ראית את זה? עשינו ממה שאתה לא זוכר. אתה רוצה לממש כזה? כן. אתה רוצה אחד שמקבל אינט בהתחלה ואחרי זה CRA. CRA.
לכתוב את האינט הזה, יהיה גם אפס. ואז אני עושה את האופרטור הזה פעמיים. לא, אתה יכול לקרוא לו, אתה יכול לקרוא לו, נראה את זה אפס, אז רק מינוס, כן. אתה יכול לקרוא לו, זה מה שאתה רוצה. אוקיי? לא, אני אומר, האם זה יממש לי גם את האופרטור הזה שאמרת המינוס... הוא לא יממש אוטומטית, לא. אם עשית 0 פחות A1, זה שונה מלכתוב מינוס A1, מבחינת זימון של פונקציות. אוקיי, הוא יממש לך, הוא יקרא לאונרי וזה יקרא לאונרי. אוקיי, שימו לב, בואו רגע להסתכל, שני דברים מעניינים, עכשיו אני רוצה לעבור עליהם, פלוס פלוס. יש לי פלוס פלוס, אתם רואים, זה הפלוס פלוס, אמרנו שזה אופרטור אונרי. והפלוס פלוס הזה שהוא אופרטור אונרי, הוא גם נראה, יש פלוס פלוס שמאלית ופלוס פלוס ימנית. בדיפולט כאשר אני כותב, אתם יודעים שיש לי כאן בעיה של איך לכתוב אותה, איך לייצג את החתימה שלהם. הרי אני לא מבין מה משמאל ומה בצד ימין. ולכן, אתם רואים פה איזה הק קטן בשפה, שאם תכתבו אינט בפנים, אז הכוונה היא לפוסט פיקס. זה לא באמת שהוא מקבל איזשהו אינט ואני צריך להתייחס לאינט הזה. זה רק שנדע להבחין שזה ימני וזה שמאלי, אוקיי? כי ככה החליטו בשפה, כי אין דרך אחרת לבוא ולייצג את זה, בסדר? אז רגיל זה שמאלי, והפלוס פלוס עם האינט בפנים, שלא באמת אני עושה איתו משהו, הוא ימני. בואו נסתכל על המשהו. פלוס פלוס שמאלי, זה ברור לכם אתם מממשים, נכון? קודם כל מקדמים, מה זה פלוס פלוס? הכוונה היא לקדם כל איבר כאן כאחד, נכון? וכן נראה קבלת המשורר. פלוס פלוס ימני זה שאלה. מתי אני רוצה שזה יתפתח? אחרי, בואו נראה, הוא יותר מעניין, אבל מבחינת מיני. בואו נסתכל רגע על הפלוס פלוס השמאלי, אחרי זה נסתכל על פלוס פלוס הימני, שהוא מעניין מבחינת מימוש. הנה פלוס פלוס. מה אני אומר כאן? כוכבית דיסק פלוס שווה 1. גמרתי, ניתן כוכבית דיסק. מה זה פלוס שווה 1? יש לי אופרטור פלוס שווה. נכון, ממה שלנו כבר, אין לי מה להמציא את הכל מחדש עוד פעם, בסדר? אז הוא פשוט כמו עושה הפלוס שווה הזה, הוא עובר איבר, הוא מוסיף. בסדר? פחות מעניין, יופי. ומיד, ואז אני משנה את האיבר שלי, ומחזיר אותו. עכשיו בואו נראה מה קורה עם פלוס פלוס ימני. הסוגריים האלה זה נראים? כוכבית דיסק? לא, הכוכבית בא לפני. לא צריך לעשות. כוכבית, הסדר קדימויות של כוכבית הוא בא לפני הפלוס שווה. רגע, למה אתה עושה 1.0? למה לא פשוט? אחרי זה הוא יראה חיים, הוא יעשה לך כס. במקום שהוא יעשה אוטומטית כס. אוקיי, בואו נלך לקטע המעניין. כאן אני לא יכול לשנות. כאן אני לא יכול לשנות את עצמי. אני חייב לשנות, פלוס פלוס הימני משנה את האיבר, נכון? אבל בסוף השורה. מאחר וכאן זה המתודה שמפעילה את הדבר הזה. אז מה שקורה כאן שימו לב. אני יוצר פה משתנה זמני שנקרא טמפ הרי שהוא שווה לכוכבית דיסק. איך הוא נולד? בעזרת אופקונסטרקטור, נכון? עכשיו אני מקדם את הכוכבית דיסק את עצמי ב-1, פלוס שווה 1, אבל אני לא מחזיר את עצמי. מה אני מחזיר? את הישן, את הערך שהיה לי לפני שקידמתי. כך שיוצר ריטרן טמפ הרי, כך, וכאן זה חוזר למישהו שנולד כאן עם אופקונסטרקטור וכו' וכו'. מה שקרה כאן בעצם, ביצעתי פלוס פלוס ימני, אבל בזמן ביצוע הפעולה עצמה אני מחזיר את הערך הישן שלי, אוקיי? כך שבעצם הפעולה פלוס פלוס הזאת תקרה רק באיטרציה הבאה, נכון? למה באיטרציה הבאה? כי אני לא באמת מחזיר את עצמי. אוקיי? אני מחזיר מישהו שהיה לפני ששיניתי את הערך שלי. כאשר אני אומר A1 פלוס פלוס, נכון? A2 שווה ל-A1 פלוס פלוס, את מי אני מחזיר כאן? לא את A1, נכון? אני מחזיר את הערך שהיה ל-A1 לפני שקידמתי אותו. אוקיי? זה מה שקורה כאן, תסתכלו על המימוש. אני יוצר כאן טמפ הרי ששווה לכוכבית דיסק, הוא בעצם שווה עכשיו ל-A1, עוד לא קידמתי את A1. הוא מחזיק את הערך שהיה ל-A1. עכשיו אני מקדם את A1, אוקיי? קידמתי אותו, ואת מי אני מחזיר את טמפ הרי שתפס את ערכו של A1 לפני הקידום. בשורה הבאה, כאשר אני מדבר A1, מה יקרה? זה A1 שכבר קודם. כן. בסדר, באותה מידה, אבל גם מקדם מלכתחילה את דיס, מקדם אותו, ואז כשאני מחזיר את דיס, כאילו פחות מינוס, אתה יכול להראות לעצמך מהיוצא יותר, שהוא גם יכול לעשות... אתה אומר את זה, ולהחזיר את כוכבית דיסק שלך דם אופציה, נכון? להלכה, כן, מינוס אחד, להלכה של זה, נכון? אוקיי.
שני דברים חשובים אחרונים בניסוד. שימו לב. זה דבר חשוב. מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? לא שומע? מה קרה כאן? מי אומר לי איזו אופרטור? מתחיל במילה באות, שים, נגמר ביתי, יש באמצע אין חזק. חבר'ה, זה אופרטור קלאס. אם אני רוצה לעשות עכשיו, לקחת את A1 ולומר לו לא כוכבי, אוקיי? רוצה להמיר, זה אובייקט, נכון? אני רוצה לעשות לו קאסטינג, פלוט כוכבי. הנה, אני פה בונה את האופרטור קאסט, אני שולט במה יהיה בקאסט. אוקיי? איך כותבים את זה? אופרטור, שימו לב, למה אני לא כותב לו return value? באופרטור קאסט אני לא כותב, תראו כל האופרטורים, כתבתי, לפני המילה אופרטור כתוב לי ה-return value, נכון? למה לא כותב לאופרטור קאסט return value? כי זה הברור, זה מה שאני רוצה שהוא יהיה קאסט, ושם הוא יומר, זה ה-return value, כזה שאני כותב כאן אופרטור קולס פלוט כוכבי, אז מה ה-return value כאן יהיה? קולס פלוט כוכבי, בסדר? אז זה האופרטור קאסט שיצרתי כאן, קולס פלוט כוכבי, אוקיי? ושימו לב, וזו פונקציה קונסטית, למה היא קונסטית? היא לא באמת משנה את האובייקט שלנו, ומחזירה return, מה? items. היא כבר ממומשת, שימו לב, היא כבר ממומשת. יש היגיון לעשות לדבר הזה קאסט, נכון? יש היגיון, מסכימים? יש היגיון. מה זה? כי זה המערך שתופס מערך מבנים. אז אני אין בעיה, אני פשוט אומר כאן כבר המימוש שלו בשורה אחת, return items. בסדר? היא ממומשת? למה? מה? למה היא ממומשת כבר? למה כי? מי זה היא ממומשת? מי זה היא? הפלוט כוכבים, האופרטור הזה. אני מממש, מה זה? היא לא ממומשת כבר. כל התוכנית הזאת אז איפה עשית אמרה בתוך ה... לא עשיתי אמרה בריטר, אייטם. מה זה האייטם שלי? מה הטייפ שלו? פלוט כוכבי. אייטם זה פלוט כוכבי, זה מצביע למערך של פלוט, נכון? אני אומר שלאובייקט שלי אני מאפשר לו גם יכול להיות המערך. אתה יכול לעשות לו קאסט, זה פלוט כוכבי. לכל פלוט כוכבי. בגלל זה אני מממש. אני מממש את האופרטור. ואני פשוט עוזר לטייטל. חבר'ה, למה חייבתי כאן קולס? למה אמרתי כאן קולס? שימו לב, כי אם אני לא כותב כאן קולס לפני כן, ואני קורא לפונקציה הזאת כפונקציית קולס, אוקיי? אם אני קורא לפונקציה הזאת כפונקציית קולס, ואני לא כותב כאן קולס לפני כן, מה אני בעצם מחזיר כאן? את האייטמס. פוינטר גישה מבחוץ לאייטמס. זאת אומרת, אפשר בחוץ לבוא ולשנות את האייטמס. אוקיי? ולכן המשמעות היא למה אני מחזיר כאן, כהתייחסות קולס. יפה. מה? מה הקונסט הזה תאמרי לי? שזה אומר? לא משנה את המשתנים של הקונסט, נכון? מה זה הקונסט השמאלי כאן? יותר זמן במקרה הזה. בסדר? טוב, שתי דברים, זה גיל דומים מאוד, אבל צריך להכיר אותם. אופרטור, קטן, גדול. מכירים את האופרטור הזה? זה מה? קטן מאוד, גדול מאוד? זה יפה. יש לנו C-out, נכון? זוכרים את C-out? מדפיס משהו, אחרי זה מדפיס משהו. אתם יודעים מה קרה כאן? מה שקורה כאן, בהמשך ללמד C-out, הוא בכלל אובייקט. כשאתם כותבים את התוכנית שלכם, תקנו את IOStream, נולד אובייקט מסוג Output Stream, נקרא O-Stream. אוקיי, יש קלאס שנקרא O-Stream. אובייקט אוטומטית נולד, שנקרא C-out, זה שם האובייקט, הוא גלובלי. אוקיי? קוראים לו C-out. עכשיו, זה אובייקט שמתחיל להפעיל שהעמיס את האופרטור קטן. בתוך המחלקה O-Stream, העמיסו את האופרטור קטן. ככה, כתוב שם. או בתוך הקלאס של O-Stream, כתוב שם אופרטור קטן שמקבל לי. אופרטור קטן שמקבל פלוט. שמקבל שח כוכבית, שמקבל את כל הפרימיטיבים. אבל את CRA לא כתבו, למה? למה לא הביסו אותו? כי לא היה להם, זה משהו שהמצאנו עכשיו, נכון? מחר זה תציעו שם של קלאס חדש. לא היה להם.
אוקיי? ולכן, שימו לב מה שקורה כאן, אנחנו לוקחים את C-out, קטן קטן, העמיסו שם אותו, ומה שקרה כאן, נניח עם int, אז הייתי מדפיס כאן למשל int x שווה ל7, וכאשר הם הדפיסו כאן את x, בעצם נקראה הפונקציה של המסע היא x, אוקיי? אני יודע איך לגשת למסך מדפיס, ומה שהוא מחזיר, למה הוא מדפיס? מה זה החץ הזה? מה זה? כי מה הוא מחזיר? הוא מחזיר את עצמו. הריטרן value של הפונקציה הזאת ב-C-out, שם באוסטריט, מה יחזיר הכוכבית? דיס את עצמה. כדי שיהיה אפשרות לשרשר פעולות. אוקיי? ואז ברגע שזה עבד, להחזיר את כוכבית דיס, בעצם חזרת עוד פעם C-out. כשהוא עושה C-out, הוא חץ. עוד פעם, מפעיל את הפונקציה, מפעיל את הפונקציה, מפעיל את הפונקציה. בסדר? הבנו מה אנחנו רואים. אוקיי? יפה, אז זה המשמעות של השרשור. אבל בואו נסתכל רגע איך הדבר הזה עובד. אחד מהנתונים שאנחנו צריכים להבין. אחד, בשביל שאני אוכל לעשות C-out, רגע, שנייה, תגידו, אם אני רוצה לעשות C-out A1 יכול, רגע, A1 מפעיל את, מי מפעיל את הפונקציה הזאת? C-out, נכון? אבל C-out זה כבר קלאס, נכתב קומפל, יש לי את ה-shared object